השאלה הכי חשובה, איך עושים אותה, איך אוכלים, איך, מה זה מיקרודוזינג, איך אוכלים אותה. דיסקליימר, אני לא קורא לאף אחד לעשות שום דבר, לא לאכול פטריות, לא לאכול פטריות. זה רק ניסיון שלי משתף את הקהל הרחב. סוף דיסקליימר. אז יש לנו שקית של 31 גרם, שזה כמות חודשית, מתוך חישוב גרם אחד ביום. איך הגענו לחישוב גרם אחד ביום? לפי הסקרים של בבא משה, שהיא עשתה תישול סקר של 4,000 משתמשים מאומתים, והגיעה למסקנה ש-85% מהכמות של 4,000 איש משתמשים בגרם אחד בבוקר על בטן ריקה. עוד פעם, גרם אחד, פעם אחת בבוקר על בטן ריקה. בשביל להגיע לפעם אחת בבוקר על בטן ריקה, צריך לטחון את הפטריה, לעשות אותה אבקה. אפשר להשתמש בבלנדר נינג'ה, בבלנדר כלשהו אחר, מטחינת קפה, או אפילו גריינדר. למה אנחנו רוצים להגיע למצב שהיא לא תהיה שלמה? משתי סיבות. סיבה אחת, כי החומר שבאופן כללי הפטריות עשויות ממנו, זה נקרא חיטין, זה פוליסחריד שעשויות ממנו חרקים, ג'וקים וכן הלאה. ואין לנו אנזימים בקיבה לפרק אותו. זו סיבה האחד, הראשונה, שלמה כדאי לתחון. יש גם עוד שיטות להעיל את העיכול, נדבר על זה בהמשך. בדרך כלל זה מספיק לפרק אותה לסוג של פירורים כאלו. לא בדיוק אבקה אבקה. רואים? זה מספיק. וסיבה שנייה למה כדאי לתחון אותה, כי פטריה מפטריה יכולה להיות שונה, וכדי לקבל תוצאה צפויה, אנחנו בתחינה מגיעים למצב שבכל כפית שאחר כך ניקח מהצנצנת מהאבקה הזאת, בכל כפית יהיו כמה חלקים של כמה פטריות. זאת אומרת, עמק השווה. בשביל זה צריך לתחון אותה. בשביל מה צריך לשקול אותה? כדי לדעת מה קורה איתך. בשביל זה צריך כזה משקל דיגיטלי קטן, רגיש, שהוא יכול להראות 0.3 גרם למשל. למה 0.3 דווקא? כי המיקרודוזינג פעם ראשונה בלבד אנחנו לקחים 0.3 גרם. למה לקחים 0.3 גרם? כדי לבטל אפשרות של רגישות יתר. יש מעט מאות אנשים עם רגישות יתר, הרבה יותר עם חוסר רגישות. אז אלו עם רגישות יתר לאמניטה לא אמורים להגיע למינונים גדולים, הם אמורים לעצור במינון עד 0.3. יש כזה תופעה. ולרוב העולם 0.3 זה לא מורגש בכלל. אז זאת אומרת, פעם ראשונה, מאחרי שקיבלתם את השקית, ואחרי שטחנתם, עשיתם אבקה, והצטיידתם במשקל, אם אין לכם משקל לא נורא, כפית שטוחה של האבקה זה בערך גרם אחד, בערך. אין כמו משקל בקטע הזה, אבל נגיד אתם, אין לכם משקל. לא נורא, אפשר לקחת כפית, אך זה לא מדויק וזה לא מקצועי, אבל אפשר. כל העניין של פטריות זה עניין די מופשט. אז אחרי ששקלתם גרם אחד, שמתם את הפעם הראשונה 0.3 גרם, שליש של גרם, זה שליש של כפית שטוחה. לקחתם על קצה הכפית בבוקר, לאחרי שקיבלתם את זה, לקחתם כפית, שליש כפית בבוקר,
או 24 שעות, אתם משגיחים בקפדנות מה, איך הגוף מגיב. יש פה שתי אופציות. אופציה הראשונה, הוא לא מגיב בכלל. יופי. אתם זכיתם להיות מהרוב, מה-80%. אין לי פה משהו. מה-85%, שהמינון שלהם זה גרם אחד. כנראה. יש גם כאלו ש-0.3 זה המינון שלהם, או קרוב למינון שלהם. להתאמת המינון תהיו איתי בקשר. מה, איך יודעים מה המינון הנכון? קודם כל, אם לא הרגשתם 0.3, זה אומר שצריך למחרת לעלות במינון. במקרה שלא הרגשתם, מה אתם אמורים להרגיש? מה אני אמור להרגיש? אתם שואלים. אנרגיות, הרחבת דת, חיוביות, חוסר מחשבות, עדר מחשבות שליליות, זאת אומרת, עין טובה, וחשק לחיות, ויכול להיות קצת כאב ראש. זה בהתחלה, זה יעבור. אז זה הקריטריונים פחות או יותר שאפשר להגיד שהרגשתי את ההשפעה. אז עוד פעם, חזרים ל-0.3 גרם, אם ב-0.3 הרגשתם, זהו, זה המינון שלכם. לעצור פה, לא לעלות. בינתיים. למה בינתיים? כי הנטייה פה להורדת המינון. אם חשבתם שבינתיים זה אחר כך צריך לעלות, לעלות, לא. אני למשל, דוגמה, לקחתי בהתחלה 3 גרם. למה לקחתי 3 גרם? כי לא היה אף אחד שמסביר. הייתי צריך לרחרח הכל לבד, ככה בחושך, לפי דרך ניסיונות. אז בהתחלה שמעתי משהו שמישהו אמר כפית, אבל כפית, נו, כפית אצלי זה כפית ככה, קדושה. ואחר כך גם הגעתי למצב שהיה למשקל, אז שקלתי, גיליתי שזה 3 גרם. כפית קדושה ככה. זה, אבל בהתחלה, לפעמים, זה מה שצריך. בהתחלה, לפעמים צריך, א', יש מצב של שבירת הקרח. אתם מכירים את זה שלפעמים בן אדם, אנחנו בדייט, כן, בשביל לשבור את הקרח, שותים כוסית. למה? בשביל לשבור את הקרח. אחר כך לא צריך כבר, נכון? אבל בהתחלה, לפעמים, אז המנית אותו דבר. בשביל לשבור את ה... בשביל להפעיל את הקולטנים לקבלת התדר הנכון, צריך לפעמים... חוץ מזה, בהתחלה היא עובדת 2 הראשונים בלבד, בדוק ומנוסה, על ניקיון הגוף. במקביל לאנרגיות והרחבת דת, מה שאמרנו, היא מציעה פסולת מהגוף, היא הורגת אוכלוסייה פתוגנית, שזה מיקרואורגניזמים, חיידקים, בקטריות, וירוסים, תולעים ופטריות שחיים בתוכנו. היא הורגת את כל הרעים האלו בלבד. לא כמו אנטיביוטיקה שהורגת את כולם, היא הורגת רק את הטפילים, רק את הפרזיטים. וזה מתבטא בכל מיני תחושות חדשות, לא חדשות אולי, אבל מוזרות. פתאום, קודם כל יש תחושה שמשהו שורק אותך, כמו קרן MRI כזה, ממש מוחשי. הרגשתי שמשהו שורק אותי ככה. ויכול להיות קצת בלגן בבטן, מה שהיה לי. יכול להיות שישתנה קצת ריח של הגוף, גם של השתן. כי זה... איברים שמציעים פסולת, אור, שתן וכן הלאה. לא לבעל, זה ליום-יומיים, לא לכל השבועיים, אחד אחרי שני בשלבים, לא לכל היום. ממש אפשר לחיות עם זה. לא אפשר לחיות, אפשר לחיות עם זה שבועיים. כל מיני תופעות, לא בהכרח שהם יהיו בכלל, לצעירים פחות, לאנשים ש... הרבה שנים פה, אז יותר, כי דחפנו כל מיני שטויות לגוף, צריך לציע אותם. אז אחרי, אז זה בערך שבועיים.
יכול להיות פחות, אבל לא יותר. אז אמרנו 0.3 זה מינון ניסיוני לפעם ראשונה. אם הרגשתם את 0.3, די בכך, ממשיכים ב-0.3, הרווחתם. אבל לרוב לא תרגישו כלום, זה אומר שמחר בבוקר אתם לקחים גרם אחד שלם או כפית שלמה, כפית שטוחה שלמה, כפית שלמה שטוחה, שטוחה שלמה, בלי בטן. ולקחים גרם אחד. אחרי שלקחים גרם אחד, הסיכויים שתרגישו יותר. יש יותר סיכויים שתרגישו אותה. ושיהיה בהצלחה. מה? יש עוד הרבה תת-סעיפים שעלו לי תוך כדי, אבל לא רוצה להעיף אתכם, כי בסך הכל זה וידאו פתיחה למיקרודוזינג, הדרכה למעשה איך בדיוק עושים את זה. עכשיו, אתם שואלים אחרי שתחנתם, מה, איפה אני אחצן את זה? שאלה טובה. קודם כל, לא במקפיא. זה חייב להדגיש בראש הדברים, לא לשים אותה במקפיא. במיוחד דווקא. גם את הפטריה לא כדאי. למה? הלחות הפנימית שיש בכל דבר, אפילו יבש ביותר, יש מיקרוטיפות לחות. במקפיא זה נקפא. המים שהם נקפאים הם מתרחבים, נהיה קריסטלים של קרח בתוך הפטריות או בתוך האבקה של פטריה, קריסטלים של קרח. אחרי שמצרים את זה ממקרר, בגלל שהם קטנים מאוד, הם מיד מפשרים ומתעדדים. וחלק היה למקרה לפחות אחד, שבחורה אחת שמה במקפיא ואופ, לא הרגישה כלום אחר כך. אז ככה לומדים, ככה למדתי, הבאתי לעסקית אחרת. זהו, אז מקפיא לא לשים, לשים במקרר, על הדלת, הכי טוב. למה? יש מקררים חזקים שבפנים מקפיאים כמו מקפיא. דלת זה מקום חיצוני כזה שגם נפתח, גם נסגר. עכשיו, בתוך מה לשים, עדיף קופסה כזאת פלסטיק, הכי טוב. כמה שפחות מתכות, זה יכול להיות פלסטיק, יכול להיות זכוכית, יכול להיות עץ, אבן, מה שיש, ואת לא מתכת, כי זה משנה את ה-pH, משהו שם לא, לא מסתדר. מאחסנים במקרר, אוכלים בבוקר, פתחים את הכוסונת, פתחים כפית, כפית בפה, נותנים לרוק קצת לעבוד בפה, מאוד חשוב, דרך אגב, התייחס לזה בנפרד, מאוד חשוב הפטריה שלמה ואחר כך אבקה של פטריה שלמה, שידעתם שהיא הייתה אצלכם בידיים, פטריה שלמה, לא קיבלתם איזושהי אבקה עם הבטחות ושבועות שזה אכן אמניטה או לא משהו אחר, כי יש באמניטה חלקים גם שהם לא פעילים. כל החומר הפעיל נמצא בכובע ולא ברגל. אז אם ימכרו לכם רגליים תכונות האלו, הם אפילו לא משקרים, כן? זה אמניטה. אבל אין בה כלום. רק כובעים שלמים. אז לא לקנות אבקות ולא לקנות קפסולות, לא להתפתות ל... אם פעם הייתי לבד ביער הזה, עכשיו יש כמה, אז... לא אבקות ולא קפסולות, קודם כל. גם מאוד חשוב מי הבן אדם. אז אמרנו, כפית ביום, שמתם בפה, קצת לעשתם, קצת נתתם לאבקה של פטריה שעשויה מכובע, שאתם יודעים שזה אבקה שעשויה מכובע של פטריה ולא משהו אחר. נתתם לה להיספג קצת כבר לתוך ריריות הפה, טעמתם את הטעם שלה בלשון, בכל הקולטנים של טעם שבפה. היא התחילה להשפיע כבר לחניכיים, לשיניים, להכל. הרוק שלכם הוא
הרטיבה את הפטריה והתחיל לפרק אותה כרוק זה אנזימים, זה לא סתם מים, זה חומר כימי שהוא מפרק את האוכל בפה. קצת נתתם כמה ליסות, ואז עם כוס מים החלקתם אותה פנימה. זה הדרך הכי נכונה לצריכת המיקרודוזינג. כי אם נגיד, יש כאלו שבבית מכינים קפסולות. אני אתייחס לקפסולות בווידאו אחר, אבל רק בקצרה, שקפסולה מדלגת כל הדרך שתיארתי, עם הפה, עם נפתחת בקיבה. נפתחת או לא נפתחת. קיצור, דרך הכי בריאה זה ככה, כמו שהסברתי. ושיהיה בהצלחה. שאר השאלות בהמשך.